האיש הזה, שמו יצחק נוי, הוא סופר. איכשהו, הוא סופר, הוא כתב את הספר הזה. ספר מאוד מאוד יפה שנקרא גבעת האיריסים השחורים. הוא שמע שיש כאן סרט, אז הוא בא מהר. ועכשיו הוא יספר לנו קצת סיפורים. הוא בריצה, והסרט מאוד יפה, והוא ממש מזכיר לי את אותו שלום. כי מה קרה? בסרט, זה מעניין, בסרט הבחור הזה, טבול, מחליט, לא אוהבים אותי, לא רוצים אותי, אני אראה להם, אני יהיה הטוב ביותר. אבל שלום במעברה שלנו, על ידינו, על יד המושב, שנכנס גם אל הספר שלי, מגיב אחרת, הוא אומר, אתם לא רוצים אותי, אני מנסה להיות נחמד, ואתם מזלזלים בי, ואתם צוחקים לי, ואתם לועגים לי, אז אני אראה לכם, אני אהיה יותר מנוול מכם, אני בכלל לא רוצה להתחבר איתכם. ואתם באמת לעגתם לו, וצחקתם לו, והתנהגתם לו יפה. אתה תספר לנו בבקשה את הסיפור על הבריכה שמסופר כאן בספר. באותם שנים, על כל ראש, בראש הגבעה שמקיפה, שמסביבה ישנם פרדסים, היו חופרים בריכה כדי לקבל, לקלוט את עודפי המים של הבאר. ובכוח הגובה של הגבעה, המים היו יורדים בצינורות. כן. ומשקים את הפרדסים בלילה, את המים לבית, וכל הדברים האלה. ולנו היא הייתה בריכת שחייה. ילדים חוזרים מבית הספר. והנה אנחנו באים מבית הספר, וחם, מזיעים, ושלום אומר לי, תראה, כשנחזור, אז תגיד לבוקי, בוקי זה היה הבחור ששמר על הבריכה שמה, ולא נתן לילדי המעברה להיכנס לבריכה להתרחץ. כי הוא אמר שהם מלוכלכים, והם מלכלכים את המים, והם לא מתרחצים. זה לא היה נכון, אבל כך הוא אמר. ואז אומר לי שלום, תגיד לו שגם אני אכנס איתך, שאני חבר שלך, בחייך תגיד לו. ואני אומר לו, טוב, נראה, וכל הדברים האלה, ואנחנו מתקרבים לבריכה, ובוקי שם. והוא אומר, אתה איציק יכול להיכנס, ואתה מהמעברה, אתה מלוכלך, תלך מכאן, תלך מכאן. ואז הוא מתחיל לצעוק שלום, בחייך תגיד לו, למה הוא עושה לי את זה? ואני אומר לו, תראה בוקי, תן לו גם להיכנס, הוא נחמד, הוא לא כל כך מלוכלך. ולי עוזר אתה, תשתוק, תגיד תודה שנתת לך להיכנס. ואני קפצתי למים, במקום להגיד לבוקי, לא רוצה אותך, אני חוזר עם שלום. ושלום נשאר מאחור, מטלטלת את רשת הברזל, משתולל, בוכה, צועק. ואני את הצעקות שלו זוכר עד היום, עד היום זוכר. ואני רוצה לומר לך משהו, אני בעצם נשאר אותך. אם היה קורה לך דבר כזה, אתה היית מצליח לשכוח אותו? לא הייתי שוכח לעולם, והייתי מאוד כועס ונעלב. אבל אני אז לא הבנתי את זה. היום אני מבין את זה יותר. היום כאיש מבוגר, קצת זקן אפילו. אבל גם לכם, לילדי המושבה, כמו שמסופר כאן בספר, היה מאוד קשה. גבעת האיריסים השחורים הייתה גבעה שאתם אהבתם, ופתאום בנו לכם מעברה ולקחו אותה. נורא קשה. באו הטרקטורים, כיסחו, ממש כיסחו את הגבעה, והיא כולה שלנו. קשה, היה לנו קשה. אבל זה עדיין לא מצדיק לגמרי את היחס. שלנו אל ילדי המעברה, אבל רק היום אני מבין את זה. טוב, אנחנו ננסה להגיד כמה מילים כלליות על עלייה וקליטה. זה נושא מאוד מסובך, ויש עליו כל מיני סיפורים. אתם שומעים שיש איזה צעד לא קל, קשה. אנשים נעקרים מארץ מולדתם, עוברים לארץ אחרת. מצד שני זה גם מאוד משמח, כי לפעמים היה לא טוב כל כך במולדת, ועולים לארץ, וזאת המולדת של כולנו, והרבה ספרים כתבו על זה. אנחנו הצגנו היום שלושה, את גבעת האיריסים השחורים, את יצחק נוי, את הספר קאטי, מאת רבקה קרן. הם איתנו כאן, וראינו קטע מתוך הספר, צוללים קדימה, מאת דבורה עומר. עכשיו אני רוצה לארח את כולכם בחנות שלי, לקבל את העולים החדשים אצלי, להראות לכם קצת ספרים. אתם רוצים לראות קצת? כן. בואו תראו מה הולך אצלנו.